אני סוסי, ואני כאן כי אני מאושרת. אני שמחה שהרגע הזה הגיע, שאנשים קמו להילחם על הזכויות שלהם, להילחם על שחשוב להם. זה ממלא אותי באושר כזאת שאני לא יכולה להביא אותה במילים. זה פשוט משהו כאן בוער ושמח שהרגע הזה הגיע, שסוף סוף אנשים התעוררו. ואני מאוד מקווה ורושה שזה יצליח, שבאמת נוכל להגיע להבנה ולהסכמה עם מה שצריך להשתנות. בינתיים כולנו פה ביחד וחושבים לב אחד וראייה אחד. עכשיו צריך להביא את זה לממשל.